בערך 200 מטר מפה זה כביש 5. איזה יופי, לא מה שומעים אותו היום. אבל מה שמעניין זה. או תגידו, סתם שלולית בשדות. בטח מים שמגיעים מהחקלאות בסביבה. אז זהו שלא, כי תמיד יש פה מים. ולא רק זה שתמיד יש פה מים, לכל האורך של התעלה הזאת למעשה, יש מים. וכל השנה. ואם הייתם ממשיכים פה לאורך התעלה בהמשך, הייתם רואים שהיא מתחברת לירקון. למעשה התעלה הזאת זה איזה סוג של נחל בלתי מוכר, שלאורכו יש מעיינות שכל הזמן ממלאים אותו מים. אפשר לראות פה, תצליחו לראות, המים פה זורמים. ולכאורה הם מגיעים מראש העין, אבל למעשה שם יבש. המסקנה היחידה שיש פה למעשה מעיינות נסתרים לאורך, וזה לא כזה מפתיע, כי כל האזור הזה פה של עמק הירקון למעשה זה אזור שמים יוצאים ממנו באופן ספונטני, שבמשך שנים האזור הזה היה ביצתי, ולמעשה התעלות הללו מנקזות את המים של שנובעים פה באופן פרטי, מעבר לזרזיפים חסרי המשמעות של החקלאות פה. אותו בן אדם שמסתובב הרבה בשדות, אני יכול להגיד שלא תיתקלו בעוד תעלות כגון אלו. עכשיו מדובר על... אפשר היה להתייחס לזה בתור פנינת טבע, כי למעשה אם היו חופרים את זה ומסדרים את זה, אז זה לא היה שונה במהותו מהאסי. יש פה הרבה מאוד מים שזורמים כל השנה. ולמים טובים, מים טובים שמגיעים לירקון, וטוב שכך, וטוב גם שלא מפתחים את זה, טוב שמשאירים את זה ככה בתור איזשהו מעיין נסתר, נחל לא ידוע, שאף אחד לא מדבר עליו. ברוב המקרים כאשר בני אדם לא מתעסקים בטבע, זה יותר טוב גם לבני האדם וגם לטבע.